ג'אז, ג'אז ועוד ג'אז, ואנחנו רוצים לארח היום הרכב שיופיע בפסטיבל הג'אז שיפתח בשבוע הבא, הרכב הג'אז פלוטוניום. שלום לאלון פלטי. שלום לכם. אתה הבסיסט בהרכב, אתה מייסד ההרכב. אמת. ושלום לניר יניב, הזמר. ונאמר רק שאתם שניים מתוך חברי צוות שמונים כמה? 10 אנשים. 10 אנשים, וזאת בעצם הופעה הראשונה שלכם. אמת, הופעה בכורה. מתרגשים? מאוד.